ערב טוב, אנחנו מצטרפים למשמרת שמתחילה באירוע נהדר. אתם הצוות השני שנכנס בעצם למעגל חיפושים. כרגע יש לנו כוחות שפרוסים בגזרת כל המחוז, מצפון ועד דרום, מכסים בעצם את אזור הים והאזור שלנו פה בגזרת שרת. אני מזכיר מהתמונה שלנו הנהדרת, נביל עבדאללה, שכרגע אנחנו מחפשים בת 12. התמונה הזאת מופצת כרגע בכל הארץ, נהדות הסיור. אני מתגורר פה לרחוק בת 12 נהדרת בצפון. בסדר? כן. תראה אותם, בסדר? כלבנים, צוות כלבנים, ביחד עם היסם להתחבר ביחד. אני רוצה סריקה פה במעגל הקרוב. כמו שאמרנו, גנים ציבוריים, מקלטים, כל אזור שהעדה יכולה להיות בו ולהסתובב בשעות האלה, לעשות סריקה, בסדר? ולהתקן אותם. דו גלגלי, כל אזור החוף, אתה ואדם, תופסים את אזור החוף מהצפון, תל ברוך ועד חוף ירושלים, ולכיוון יפו, רציף העלייה השנייה ואזור הנמל. החבר'ה של איחוד הצלה, כמה צוותים כרגע יש לנו עכשיו שעובדים? יש לנו כרגע בחוץ 11 כלים שבתנועה, יש לך באלנבי, תחנה מרכזית, גינות, יש לך לוינסקי. כל עדכון שייכנס על כל איזה צירת קשר עם הילדה, אם זה מהווה בית ספר, חברים, משפחה קרובה ורחוקה, אנחנו נוציא לכם כמובן. זהו, להיות בקשר ולהתקן את החפ"ק בכל שטח שנסרק.